טבח 7 באוקטובר היה אמור לצאת לדרך בכלל בקיץ של שנת 2022. הכל כבר היה מוכן. התוכנית הושלמה בסביבות יוני-יולי 2022 וכללה מתקפה נגד 46 עמדות צבאיות שהגנו על היישובים, שדות של חיל האוויר, מתקן מודיעין וערים ויישובים. יהיה קל יותר לתקוף אזורים מיושבים ברגע שנשתלט ונפגע בבסיסים צבאיים, נאמר בפרוטוקולים של 10 ישיבות של הנהגת חמאס בעזה שפורסמו בסוף השבוע בניו יורק טיימס. בישיבה שנערכה בספטמבר 2022, סוכם שהמתקפה תצא לדרך חודש לאחר מכן במהלך החגים, אבל אז התקבלה ההחלטה לדחות את התוכנית. צריך לנסות ולתאם מתקפה משולבת עם איראן וחיזבאללה, אמר מנהיג חמאס סינואר בישיבה. על פי פרסום בוושינגטון פוסט, בחמאס פנו לאיראן, מבקשים מכם מימון והכשרה של 500 מיליון דולר בעבור 12 אלף מחבלי חמאס נוספים. נוכל להשמיד את ישראל בתוך שנתיים. לא נבזבז דקה כדי להשיג את המטרה הקדושה, נכתב במכתב ששלח סינואר. חמאס תכנן להפיל מגדלים בגוש דן, בין היתר מגדלי עזריאלי. במקביל דנו בחמאס על שימוש במסילות רכבת כדי להעביר מחבלים וחומרי נפץ חזקים, לשדרג סירות דייג לסירות תקיפה ולהשתמש בכרכרות רתומות לסוסים כדי שיוכלו לחצות במהרה את הגבול לתוך שטח ישראל. ביולי 2023 נפגש נציג חמאס עם בכיר איראני בלבנון וביקש ממנו סיוע. חליל חיה, סגנו של סינואר, אמר לבכיר האיראני, סייעו לנו בתקיפת יעדים רגישים בתחילת המבצע. הבכיר השיב, מברכים על התוכנית, אבל צריך זמן לתכנן ולהכין את הדברים. כהחלטה אסטרטגית החליט חמאס להימנע מעימותים עם ישראל בשנת 2021. אנחנו צריכים לשלוט בהתנהגות של הג'יהאד האיסלאמי ובפלגים נוספים, כדי ששום פרובוקציה לא תהרוס לנו את הפרויקט. במאי 2023, במהלך חודש רמדאן, נשמו לרווחה בכירי חמאס כשלא התרחש עימות בינם לבין ישראל, מה שאפשר לקדם את המתקפה. צריך ליצור את התחושה שחמאס רוצה צמיחה כלכלית וחיים רגועים בעזה. מדוע נבחר תאריך 7 באוקטובר? מהפרוטוקולים שנחשפו בניו יורק טיימס, עולה שסינואר רצה לנצל את בעיות הפנים של ישראל, שהוא מתכוון להפגנות ולסערה סביב הרפורמה המשפטית. המטרות שהוזכרו בפרוטוקולים היו למנוע את הנורמליזציה בין ישראל לסעודיה, וגם להקדים את פריסת מערכות הלייזר נגד טילים. הדיון היה האם לפתוח במתקפה ב-25 בספטמבר ביום הכיפורים, 50 שנה למלחמה ההיא, או ב-7 באוקטובר שמחת תורה. בסופו של דבר, מסיבה שאינה ברורה, נבחר ה-7 באוקטובר, תאריך של הנצח נצרב בתודעה הישראלית, כיום שבו הרוע שטף את יישובי עוטף עזה.